מיקי קם אנחנו רגילים לראות על המסך ועל הבמות שנים ארוכות, משחקת, רוקדת ובעיקר מצחיקה. אבל רק עכשיו, שנתיים לפני שהיא חוגגת 60 וזמן קצר אחרי שהפכה לסבתא, היא מעיזה להגשים שני חלומות ישנים, להקליט אלבום בכורה כזמרת ולעבוד עם הבעל, המפיק המוזיקלי המוערך יהודה עדר. פגשתי את שניהם לרעיון על זוגיות יוצא דופן, קריירות מקבילות ורגע טרגי אחד שלא יוכלו לשכוח. אם תרצה אלי ששתוק עכשיו, שידום קולי כמו לפני זמן רב. אני מניח שאם להרביץ סולו אחד טוב בתקליט. זהו! הרי אני אסיים את התקליט, ואני מכיר את מיקי. ואז יום אחד נשאר פה, ותגיד, יהודה, אתה יודע מה? איפה הגיטרה שלך? אצל כולם אתה מנגן, אצל כולם אתה משוויץ, אצלי לא, אז פשוט לקחתי את עצמי והתלבשתי לשיר שמסיים את התקליט. השיר שמסיים את התקליט זה If It Be Your Will של ליאונרד כהן. הפחד הכי גדול שלי היה בסוף התקליט, שהיא תגיד, אחר הזה... אבל מה הייתי? למה אחר הזה לא ניגן אצלי כמו שהוא מנגן אצל כולם? זה יותר חשוב מהשירות, כי הביטוי שהאמיתי שלי הוא בנגינה. וברגע שהיא אמרה לי, כל פעם שהיא שומעת את התקליט היא אומרת, הסולו הכי טוב שלך, אני אומר, עשיתי את זה, יש. 40 שנה הם חולקים בית ומשפחה וחיבה לבמה, אבל חוץ מזמזומים מעל מחוות שניצלים רוכשת, ממש לעבוד ביחד, זה לא קרה עד עכשיו. מיקי קם עושה הצגות, מופעים וטלוויזיה, יהודה עדר חתום כמפיק וכנגן על קלאסיקות כמו תמוז ודודה, שלמה ארצי, אב טיפוס וכך הלאה, מיקי חיכתה אצלו בתור. שלמה ארצי חיבס לך פעם גרביים? גלי אתרי תגנה לך שניצלים? מתי תעשה לי דיסק? מתי אני? ועד שזה כבר קרה, היא אולי הצטערה שלא חיכתה עוד. הייתי יוצאת נגיד מטייק שירה, אומרת לו איך זה היה, אומר עוד אחד. אומרת לו, אבל איך זה היה? אומר, בואי תעשי עוד אחד. זה היה מטריף אותי. תן לי משהו, איך הייתי? יש לך קורס כזה. אמן צריך לקבל איזשהו פידבק, לטוב או לרע. בעיקר הוא רוצה טוב. הוא רב אמר בקטע של עבודות. הוא דיקטטור, לא נורמלי. זאת אומרת, אני זוכרת את אב טיפוס, מחכים אותך. עוד פעם. זה גם בתקופה שהוא ישן, זה היה לזה עוד נופך כזה. עוד דייק. היו רגעים כאלה שהוא גרם לי לבכי, והוא גם עלה וגם שר, איך הוא רוצה שזה יישמע. אז אמרתי לו, אוקיי, בסדר. זה היה משפיל. נשמע רע מאוד, דרך אגב. בתחבולתו הוא רצה להגיע בדיוק לטייק שעשיתי אחרי כל המעבר הזה. לימדת אותה לנגן על משהו פעם? ניסיתי. מכות. נכון, אין לי... אתה ללמד אותי גיטרה וזה. גיטרה, אני זה אני זוכר. אמרתי לו, אתה מורה, אתה לא יודע ללמד. הוא אומר לי, איך את מדברת אליי? אני הקמתי את רימון, אני מורה 20 שנה. האלבום שיצא בשבועות האחרונים הוא החוליה האחרונה בשרשרת ארוכה ארוכה כמעט כמו מיקי עצמה. אצלה טיפטיפון יושב על גבעת חלפון, הכנר על הגג, מנגן לבנות הזהב מרחוב סומסום ומחכה לשפגת של המיקו ברוקדים עם כוכבים. וזה 7% מהרזומה. לא רוצה לרדוף אחרי השקל, לא רוצה כל חיי להסתתר, רק רוצה אחד להיות חבר של החיים ולא יותר. עומד לרדת מבול טיפ-טיפ. שלום, אני אליזה גרוסקופ רחמוני ואני הילדה הכי חכמה בכיתה. היום נדבר על רחוק וקרוב. אני קרובה, אני רחוקה. לא, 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 לא. עשר. זה נחמד, זה שמדי פעם אנשים אומרים, היי, אני לא מאמין! זה הילדות שלי! זה כיף. עד היום ברחוב, את קיפי, נכון? עכשיו, זה רודף אותי. כי אני לא. אני לא. אני הייתי מיקי, אני דיברתי עם קיפי, איך אני יכולה להיות קיפי? קיפי זאת שרה יצוריאל, לעזאזל. מיכל קם נולדה בקיבוץ מנרה לפני 58 שנים למני ולאהובה, שניהם חברי קיבוץ, הבכורה מבין ארבעה אחים. היית ישר המצחקנית של הכיתה? ממש לא. ממש לא. הייתי ילדה גבוהה מאוד, גמלונית, אפילו בודדה. בכלל, הגודל הזה נראיתי ככה בגיל 14. לכי תתמודדי עם זה בגיל 14, עם חזה כזה,
עם עוצמה כזאת, עם נראיתי מפוארת מדי בשביל להתהלך עם זה, אז הלכתי והקטנתי את עצמי. זה נגמר בגיל 40 בערך. אני חושבת שזו הפעם הראשונה שהשתמשתי בכל המטר 74. מה? את רק מטר 74? כן, אני רק מטר 74. כשהייתי בת 15, היה איזה פסטיבל בגני התערוכה, דן כנר הנחה אותו, פסטיבל לזמרים מתחילים. אבא שלי גזר לי את המודעה ואמר, הוא רוצה? אמרתי, בסדר. זהו. הלך איתי לשם וקיבלתי מקום ראשון. בסדר. גם המבחנים ללהקת הנחל, היא לא עשתה עניין. להקת הנחל. בחן אותי קישון. אפרים קישון. אני הגעתי טבולה רסה, לא הכנתי כלום. כלום, לא ידעתי שצריך להכין בכלל. אני באמת כזאת הבלה. הוא אמר, כן, מה את יודעת לעשות? אז אמרתי, אני, אתה מכיר את... חיכיתי, חיכיתי, בכיתי, בכיתי. כן? אמרתי, אז אני אעשה לך את זה בכמה מפתעים, זה אמרתי. חיכיתי, חיכיתי, בכיתי, בכיתי, ומי לא בא, מיכאל? חיכיתי, חיכיתי לזה. הוא הסתכל על ענת. הוא לא הבין מה זה הדבר הזה, הוא אמר, אוקיי, בסדר, תודה רבה. אחרי כמה חודשי שירות כפקידה, נזכרו בלהקת הנחל שמישהו חסר. ומשכו אותה למלא את החלל שנפער כשירדנה ארזי, גידי גוב, דני סנדרסון וכל החבר'ה שלהם השתחררו. את סנדרסון, הגיטריסט, החליף עדר. הגשתי אליו, אמרתי לו, החולצה שלך פה מלוכלכת, תן לי, אני אחבס לך. הוא היה בכזה הלם שהוא הוריד את החולצה, חיפזתי. תפרתי, יש שם איזה חור כזה קטן, וזה החזרתי לו. פסיכית לגמרי. וזהו, ונהיינו חברים. לא התעסקתי בשום דבר חוץ מהאהבה הזאת. האהבה הזאת היא פשוט פרנסה אותנו, אותי ואותו. החלפנו את הכיסא של גידי וענת, זה היה כיסא של אוהבים באוטובוס. היה כבר כיסא נורא מאובזר, הייתה שם ממש סוויטה קטנה. אתה יודע, עם מנורה כזאת מעל וזה, זה היה ממש... כאילו, אם אתה לא אוהב, זה לא הכיסא שלך. 1976 הייתה השנה של מיקי קם. בגיל 21 היא נחתה את חגיגות הזמר והפזמון, וכל הסלבריטאות נחתה עליה בשנייה. וגם יהודה עושה את הצעד וחורע על ברכיו, כמעט. מצלצל הטלפון, אחותו מעבר לקו, ואז אני שומעת אותו. את רוצה להתחתן? אני אומרת לו. שאני יודעת. בסדר. אני מספרת עכשיו את הגרסה שלי. רוצה להתחתן? בסדר. 27 לעשירי, טוב לך? בסדר. זה עם שלומית וארי ביחד. בסדר. זהו. ככה הצעת לי נישואים. אוקיי. וזה בסדר. זה היה ב-26 לעשירי. סליחה, 26 לעשירי. אבל כשהיא בדיוק בפריצה הגדולה, יהודה מתקבל ללימודי גיטרה בברקלי בארצות הברית. היא הייתה שחקנית, ובארצות הברית היא ניסתה להיות גננת. אני הייתי גננת, לא ניסיתי, נכון, הייתי. היה לי חשוב כן לקיים את הדבר הזה שנקרא תא משפחתי, ואם אני אוהבת אותו, אז ברור שאני הולכת להיות איתו איפה שהוא יהיה. זאת אומרת, לא הרגשתי איזושהי הקרבה, על אף שלפני כמה זמן יהודה אמר, אני לא חושב שאני הייתי עושה את זה בשבילך. נכון? אין צ'אנס. היא חוזרת ארצה אחרי 3 שנים, ותפקידים מתחילים ליפול בחיקה בקצב מסחרר. מהלילה ה-12 של שייקספיר באבימה ועד טיפטיפון מארץ הקטקטים וכל מה שבאמצע. אני קופץ מכאן. ב-83 נולד הבן אלון, היום מוזיקאי, וב-88 פוקדת אותם טרגדיה, לידה השקטה ועצובה של תינוקת, ללא רוח חיים. זה לא משהו ששמתי בצד, אתה יודע, זה... הייתה דרמה גדולה. זה היה בין שני הילדים למזלי, זאת אומרת, זה היה כבר אחרי שהיה לי ילד... שעמד ללכת לכיתה א', זה עשה איזה טיפה יותר קל, אז תמיד יש לי שני ילדים וחלום. זאת התחושה שלי כאימא, כהורה. ב-92 נולד נדב, שמשרת בתיאטרון צהל. ב-95 היא עוזרת אומץ ומעלה לראשונה מופע יחיד. עכשיו כבר ברור, מיקי יודעת לשחק, לשיר, לדבב, להצחיק, לחכות. בהמשך היא גם תוכיח שהיא יודעת לרקוד, כשתגיע למקום השלישי ברוקדים עם כוכבים. ריבוי יכולות לפעמים הוא לרועץ. וזה הרבה פעמים פגשתי את זה במהלך הקריירה, אז מה את יותר? איפה אני הכי אוהבת? במיוזיקל. עכשיו אני עושה למשל 6 דברים במקביל. וזה המון טקסט, המון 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 טקסט, וזה ממש פירה במוח. מה?
אין, אין, לא תתקיל אותי. לטיול יצאנו, קלנית מצאנו, זה פחלצת. זה מלא בגולד, בדגים, מה מתו לי שמתי בתחת של בובי. או, הר שולץ. דרך ארוכה. עם שלל כישוריה, יש אומרים על מיקי שהיא מתפזרת, ולכן לא נוגעת בפסגת התהילה. תשמע, המקצוע הוא לא ערך מקודש. אם נגיד נורא חייבים לתת טייטל כזה של דבר שנקרא ערך מקודש, אז זה הבית. זה הבית, זה המשפחה. אדיבה? ממש לא. אני? אין לי זמן. יש לי, אני צריכה לבשל. אני צריכה ללכת להצגה. אני פועלת שחורה במפעל לאנרגיות חיוביות. אני זוכרת שהייתי ברוקדים עם כוכבים, אז הגעתי עד למקום השלישי, ואז עפתי, אז אמרו, יש! אמא חוזרת הביתה לבשל. באמת, למי יש זמן להיות דיווה כשנכד חדש מסתובב בין הרגליים? בהופעות של אלון, כשהוא היה עומד על הבמה, היא צורחת לו, אלון, תעשה לי נכד! אני מסתכלת עליו ואני מסתכלת על הבן שלי ואני חושבת לעצמי, מה? לילד שלי יש ילד? וואו, זה ממש בבושקה. אחד בתוך השני כזה. פנטסטי. גם אם לפעמים... אנחנו נראים יותר צעירים מכפי גילינו. יש לי נכד, אני עדיין נשואה לאותו איש שישבתי איתו בספסל האחורי, באוטובוס של להקת הנחל. הלאה, זה הכל. בשבועות האחרונים הבאנו כאן סיפורים של אמנים שהגיעו הכי רחוק, אבל חוו גם התמוטטות ונפילה. מיקי קם היא כנראה אלטרנטיבה. קריירה יציבה, אולי בלי כל הגלם הזה, אבל עם פרופורציה נכונה לחיים. הרבה כוכבים לרגע היו שמחים להתחלף איתה. עכשיו הפסקה קצרה, ומיד אחריה.